יכולת המשחק של הפועל באר שבע תהיה טובה יותר. כן, והנה הסלק שיימנו בו, בפתיח שלנו הגיע יחד עם קרנן. שמי, אני רוצה לומר שהיחסים שלי, גם אמרתי זה סלוצקי, הם אמביוולנטיים הסלק. צד אחד אני מבין ומעריך ומוקיר את סגולותיו, צד שני הדבר הזה כל כך מלכלך. פחד אלוהים, זה כמו מוקש, זה חפץ חשוד. גיל לך מה הבעיה המרכזית איתו, שאתה נפגש עם זה בשירותים אחר כך וזה מפחיד. פחד אלוהים. זה מפחיד, פחד אלוהים מה שקורה שם. יש, הוא לא פשוט, הוא לא פשוט. גם הצבע עושה בעיות לסלוצקי. לא, זה לא התגברת, אתה מה זה אדום לי מדי. זה לא אדום, יש לזה יותר בורדו כזה. כן, ממש. זה בורדו אדמדם. ממש. אבל סלק זה אחלה, נכון? זה אחלה צבע. אגב, היום המון חברות משתמשות בו כדי ליצור מוצרים באדום במקום חומרי צבע סינתטיים. אז הצבע הזה אומנם מאוד מלכלך ומפחיד קצת בשתן, אבל בתור צבע מאכל הוא נהדר. אבל כשראיתי את הכותרת ואמרת שזה, שאת מחברת את הסלק, לרוחבי הטור דה פרנס, אמרתי, כי אני ודומינגז החלום שלנו בגלגול הבא, זה להיות רוחבי אופניים. אז מצוין, כי אז אפשר כבר מעכשיו שתיקחו את הכוסות לגלגול הבא, יחד איתכם. מה יש בסלק שעושה אותו כל כך סופרל? אז ככה, אז סלק יש הרבה מאוד דברים שהם גם תורמים לרוחבי אופניים ובאופן כללי לספורטאים ועוד רגע נמנה אותם וגם לאוכלוסייה הרחבה. כלומר, כל מי שצופה בנו היום יכול בהחלט ליהנות מסגולותיו של הסלק. הסלק, הטירוף הסלק התחיל בשנה שעברה, ככה לצבור תאוצה, וגם השנה הוא ממשיך. בעצם בספורט, המון רוכבי אופניים שותים אותו בין אימונים במהלך הטור דה פרנס, לפני תחרויות וגם אחרי, מפני שיש בו חומרים שנמצאו כמסייעים להתאוששות מהירה יותר ממאמץ. רגע, כשהם שותים את הסלק, הם שותים את זה לפני או אפילו במהלך? זה נורא תלוי בתוכנית התזונתית שלהם, אנחנו יודעים שנבחרת סקאי למשל שותים את זה במהלך ואחרי, כן, ואני יודעת גם שבקבוצות טריאטלון למשל, אז גם יש ככה מיץ סלק זמין בין האימונים. בואי, כשמביאים לך את הסלק, שזה בא ליד כל מיני סלטים, אתה תוקע את זה, כשעושים לכם זה מיץ. משקה, איך אנחנו... זה לא... איך הטעם? קודם כל אני זמינה אתכם לטעום. בדרך כלל זה לא סלק לבד, זה סלק גזר. אולי דומינגז גם מתאמן לדעת, אני משאירה את זה כאן. זה סלק וגזר, ואפשר גם להרבב סלק ותפוח, וזה יוצא טעים. הסיבה שהבאתי מיץ, זה מכיוון שספורטאים משתמשים במיץ, כי רוב המחקרים נעשים בצורה הזו. קח את זה מני, קח את זה מני. מעולה, זה לא הטעם שלך. לא, תקח את זה מני. את מוסיפים איזה סוכר או משהו? לא, ככה? כמו שזה? דוח? ככה, כמו שזה. מומלץ באמת לשים אותו על בסיס של מיץ תפוזים או תפוח או משהו שייתן את המתיקות. אפשר להוסיף סוכר, אבל אז זה בעצם מוריד לנו מערך תזונתי. זה מוסיפים גזר, זה גם גזר. זה תורם למתיקות הגזר. כן, אז בעצם הוא מסייע המיץ הזה להתאוששות בין האימונים, או במהלך אימון שהוא מאוד ארוך, כי בעצם טור דה פרנס מה זה? זה רצף של הרבה מאוד אימונים, ארוכים מאוד, יום אחרי יום. יש לו סגולות? אוקיי, יש לו סגולות גם אנטי-סרטניות? כן, אז... גם העולם הזה? בהחלט. הצבע שלו, כמו שאנחנו רואים, הוא בעצם אדום אז, ממש כמו למשל בפירות יער, נכון? בפטל ובאוסנה ובתות בר. והצבע הזה מגיע מחומר שנקרא אנטוציאנין. זה בעצם נוגד חימצון שמסייע למנוע כל מיני מחלות. עכשיו, זה לא משהו שככה לוקחים כתרופה, כנגד כמובן, אבל צריך להקפיד לשתות אותו באופן כללי כדי ליהנות מהמנגנון הזה. האנטוציאנין הזה נמצא בכל דבר שהוא אדום, איך, נגיד, איך? שהוא אדום אז, אדום כן. אז, נגיד, עגבנייה, האנטוציאנין נמצא שם? עגבנייה לא, בעגבנייה יש לי קופן, היא באמת בצבע אדום שהוא יותר בהיר. בהיר. נכון, אבל פירות יער, למשל, אוכמניות אדומות. בדיוק. אבל קרן, כשאני מסתכל ברשפי של הסלק, ואני עובר פה על, על הדוח שלו, יש פה חומרים שהם לא, אנחנו לא, הגוף לא, אשלגן, מגנזיום, אבץ, נחוש, זה חומרים נראה לי מפעלי ים, זה נשמע כמו מפעלי ים המלח. לא, זה נשמע כמו מפעלי ים המלח. כן, רומולק, נכון. נכון, אבל דווקא סלק, בגלל שהוא מכיל את החומרים האלה, יש לו עוד יתרון בשביל מי שעושה ספורט, כי בעצם אנשים שמזהים עושים הרבה ספורט, הם מאבדים הרבה מאוד אבץ, הרבה מאוד מגנזיום, ודווקא הוא עוזר להחזיר. כלומר, אלה מינרלים שקיימים בגוף שלנו באופן טבעי, ואנחנו זקוקים להם. אם הוא עוזר להחזיר, זאת אומרת שאחרי רכיבה של 200 קילומטר
בערי האלפים. או בדגניה ב', כמו שאתה עושה. או בדגניה ב', אחרי של 300 מטר בירידה לירדן, לדוגמה, צריך משהו להחזיר את כל מה שאיבדת. נכון. ואיבדת הרבה. אני לא מדבר על ה-300 מטר שלי, אני מדבר על ה-200 קילומטר שלהם. נכון, חד משמעית. ובעצם זה שזה מחזיר לנו את כל החומרים שמאבדים, זה מה שמסייע לגוף להתאושש מהמאמץ ולהיות מוכן למאמץ הבא. עכשיו, יש בתוך הסלק שלנו גם דברים שהם טובים לנו, הקהל הרחב. כן. יש הרבה מאוד חומצה פולית. פולט, ויטמין B9. למי שסובל מאנמיה. נכון. שהרבה שלוקחים כדורים של חומצה פולית. נכון מאוד, בעיקר נשים שרוצות להיכנס להיריון או בשלב ראשון של היריון, נכון. אני רוצה להגיד משהו פה מאחורי הקלעים, זה מאוד חשוב לי. סלוצקי עשה 5 ילדים, אני עשיתי 3, ובאוזן יש אנשים שלא עשו ילדים וצועקים לי, זה קשור להיריון. אני אומר, כאילו, אתם מספרים לנו איזה חומצה פולית, תגיד לי. יש פה הורים צעירים שהם מתלהבים, אנחנו פה אכלנו את זה. מה זה חומצה פולית, מה שאתם רואים. אבל לא, אם זה עוזר, כי זה באמת סיפור, יש הרבה נשים שצריכות את זה גם בלי שום קשר להיריון דרך אגב. נכון, כל אישה בגיל הפוריות צריכה שיהיה לה כמות, שתהיה לה, סליחה, כמות מספקת של חומצה פולית, לך שהיא תרצה, וזה כמובן עוזר ומסייע לכל מנגנון הפוריות באופן כללי. אז זה נמצא בתוך הסלק. גם בתוך הסלק יש ברזל, אמנם בכמות שהיא לא מאוד גדולה ביחס למקורות ברזל מן הצומח, אבל הוא נספג בצורה מצוינת. אז זה בעצם מחפה על זה שהכמות קטנה. ועוד פעם, נשים בהיריון, ולא רק ספורטאים וספורטאיות, או אנשים שמתאמנים ועושים הרבה מאוד ריצות למשל, אז אנחנו יודעים שהם נמצאים בסיכון גבוה יותר לאנמיה מחוסר ברזל, אז אפשר לתדלק בסלק. קרן, בזמן הסחיטה, הוויטמינים נעלמים, זאת אומרת, כמה זמן הוויטמינים, כמה הוא נפגע? שאלה מצוינת. אז ויטמינים הם נפגעים, בעיקר אלה שהם ככה רגישים לחמצון, אבל מצד שני מינרלים נשארים יותר. ואם אפשר להכין שייק, שזה אומר בבלנדר, אז זה בכלל טוב. עכשיו, שוב, הבאתי את זה פה, כי באמת מחקרים על ספורטאים מדברים על מיץ, כי קשה להם באמת לאכול את הסלק תוך כדי, אבל אפשר גם לאכול את הסלק עצמו. וגם אם נסתכל היום על המדפים בסופרמרקטים, אנחנו נראה שיש הרבה מאוד חברות שמציעות לנו סלק שכבר עבר את כל תהליך הבישול. ורק צריך ככה לחמם אותו או לאכול אותו אפילו קר. מה חסר לסלק שהוא יהפוך להיות להיט שייק כזה, כמו הגזר, כמו הטאפו גזר? אתה תבוא ובאופן אוטומטי תגיד, אני רוצה מיץ סלק. מה חסר? כי הוא נראה לי סקסי סך הכל. לגמרי, אני חושבת שחסר לו יחצן. אני חושבת שחסר לו... חסר לו יחצן. חסר לו יחצן. דומינגס, בוא נרים את הכפפה. יש לי רעיון. אני לא מאמין שאתה שותה את זה. אני לא מאמין שאתה שותה את זה. מעולה. למה? זה מצוין, אני לא שותה את זה. אני מקשיבה. אתה עם דעות קדומות, אתה חייב לשחרר דעות קדומות. תני לו איזה שלוק. תנסה. עכשיו, בהנחה שתום סלק, זה צפוי מדי שהוא יהיה היחצן, הוא גם לא טוב. בוא נגיד ש... חייב להיות ספורטאי. חייב להיות מישהו, נכון, ספורטאי על. בוא ניקח... אולי קריסטופר פרום. בדיוק מה שרציתי להגיד, נכון, קריס פרום. תגידי, הוא גם ככה מקדם אותו, הוא השתיין הכי גדול שמי צלק. מה אם לאכול סלק as is? צריך לבשל אותו. אי אפשר לאכול אותו as is, כי פשוט זה יהיה מאוד קשה על מערכת העיכול וגם לא נעים, אבל באמת מבשלים אותו ואפשר להכין ממנו הרבה מאוד דברים, בין אם זה סלטים. יש אפילו מסעדות שמכינים אחד טחין הסלק. עם המים של הסלק. אנחנו עכשיו בבית דוחפים סלק ביחד עם עוד כל מיני לתוך התנור, מחכים שזה יישרף ככה טוב, ואנחנו אוכלים את זה יחד עם חצילים, וזה מאוד... סלק תמיד טוב. אפשר גם לבשל אותו במים, אפשר גם לעזות אותו, זה פשוט ייקח זמן. אבל לפני תמיד הסלק עובד טוב. כן, אנחנו ננצל את ההזדמנות שאת פה לגעת בשני נושאים קצרצרים, ממש בקצה המזלג. עד כמה מותר לאכול סוכריות מנטוס ביום? זאת שאלה אחת. זו שאלה אחת, מצוין, אוקיי. שוקולד, השאלה השנייה היא שוקולד. קוראים, זאת אומרת, היה מחקר על השוקולד שהוא טוב לזיכרון. לזיכרון. אגב, מצלק, כלומר המיצוי של הסלק, האנטוציאנינים גם תורמים לזיכרון. זה מחקר שנעשה בילדים. הם זוכרים טוב יותר אחרי שהם שותים. איך קוראים לילדים? לא, מה אמרת? האנטוציאנינים. אנטוציאנינים. נגיד סלק, זה יכול להיות גם משקה טוב בברים, נגיד כמו הבלדי מרי. אוי, בלדי סלק, יכול להיות. איך הוא מדבר עם האלכוהול? האמת שאני פחות מכירה ופחות ניסיתי, אבל אם נחזור לשאלת השוקולד, ובסוף אולי נגיע למנטוס, אז השוקולד, כן, יש בו פוליפנולים, שהם גם נוגדי חמצון מסוג אחר, הם נמצאים גם בקפה. טוב ללב. ובדיוק, ויש לו מעט מחקרים שמדברים על זה שהם טובים ללב וטובים לזיכרון, אבל אפשר לקבל אותם גם ממוצרים אחרים. אבל הבאתי פה 70% קקאו בזה כדי לחלק פה לפאנל. אז לגמרי, אם כבר שוקולד, אז 70% קקאו, אבל אני לא ממליצה להתחיל לאכול שוקולד למי שלא אוהב במקרה, בשביל לקבל את האפקט הזה. אפשר לקבל את זה גם ממקומות אחרים. בדיוק, אבל אם כבר, אז באמת 70%. ועכשיו שאלת אותי מה ההפתעה שהכנתי לך. כן. בוודאי, זרוק עליה. אנחנו בפינת ההפתעות. שימי לב. שימי לב. יואו. תגידי, בבוקר. יש תאנים. כן.
כן. יש פה כמה שאורבים לתאנים. יש פה עגבניות. שלי. עגבניות, אבל הכל מהבית, הכל מהגינה. מהגינה, מהבוקר הלאה. זה מדהים, בא לי לבוא באמת ולעשות קטיף בגינה של סלוצקי. בכיף, זה רק 700 שקל ללילה. 700 שקל ללילה זה כלום לעומת כל העושר הזה. 700 שקל, אולי תכף תגיד גם חניה בשפע. תראה איך אני מוכר לך את הצימר, איזה יופי. צריך לנסוע באופניים, אם מגיעים עם אופניים, את גניה אפשר. קרן, תודה רבה שלך. תודה רבה לכם, כיף כמו אתם. סוף שבוע נעים, שבת שלום, אנחנו נצא למספר